ערב טוב לכם. מחר יחלו שידורי ערוץ 2 ב-4:30 אחר הצהריים בתוכנית נייטליין. ב-5 בערב נפתח את השידורים המיוחדים לערב פסח בתוכנית אירוח שינחה הרב ישראל לאו, רבה הראשי של תל אביב. ב-5:30 התוכנית הראשונה במגזין העלייה והקליטה החדש שלנו קולטים בשניים. המגזין פונה אל עולים ואל קולטים ותגיש אותו טלה צ'פיצ'בה, שהייתה מגישת טלוויזיה במוסקבה. בכל שבוע ישתתף בתוכנית גם מנחם הישראלים הוותיקים יותר, ובליל הסדר בתוכנית הראשונה, מני פאר. ב-6:30 בערב מחר אתם מוזמנים לשירי אביב עם אפי נצר ואורחיו. ב-7, הרשו לי להציג תוכנית האירוח עם חנן גולדבלט. ב-8, הנשף הגדול של השוטר החשאי. מופע בידור בהשתתפות מיטב הקומיקאים הבריטיים, ובהם ג'ון קליז, ג'ניפר סונדרס ודדלי מור. הגשמים העזים שירדו השבוע מנעו את קיומו של פסטיבל השלום בכרמיאל שנועד לשידור מחר. במקומו, ב-9 מחר נשדר הופעה של אושיק לוי, לוליק ומיקי גבריאלוב. ב-10:30 בסינמה 2 סרט הקולנוע הדחיפה לצמרת, סיפורו של זוג אמריקני צעיר המחפש אחר ההצלחה. אלה כמה מתוכניותינו מחר ערב פסח. מיד מופע הרוק המלכותי. מופע הרוק הרביעי שנערך תחת חסותם של הנסיך והנסיכה מווילס, הפיק ג'ורג' מרטין, שהיה המפיק של להקת החיפושיות. צפייה מהנה.